ממש לאחרונה הייתה סוגיה ביטחונית אחת שעליה לא מדברים. ממש כמו מפעל הטקסטיל בדימונה, המיירטים. אבל במלחמה הזאת זה השתנה. ולא בגלל האיום המרכזי של הטילים הבליסטיים, הפגיעה הישירה, אלא דווקא בגלל איום קטן בהרבה, אבל מוחשי מאוד, המצרר. הרי שכמעט כל טיל מתפזר של שוגר הסתיים בעשרות מוקדי פגיעה. מה קורה? ניסו להבין כמעט בכל מקלט ציבורי, אז ניסינו להבין איך נערכנו בעורף, הגנתית, למלחמה עם איראן, וחזרנו עם תשובות מטרידות. מה שישראל לא עשתה, זה להיערך ברצינות לאופציה צבאית, וישראל אכן לא הייתה מוכנה לכך. לפני שנה וחצי שידרנו כאן תחקיר שהראה כיצד נתניהו לא תקצב באותן שנים תוכנית תקיפה צבאית באיראן. היום אנחנו יכולים לספר שהוא גם לא נערך בהגנה. הותיר את מלאי המיירטים ארוכי הטווח דליל מאוד. אנחנו מגלים, ואני חייב להגיד די בהפתעה, שרמת המוכנות של המערכת הצבאית לאפשרות שנצטרך לתקוף באיראן הייתה רמת מוכנות מאוד נמוכה. באפריל 2024 נפל דבר. האיראנים בפעם הראשונה יורים ישירות לישראל, במה שכונה ליל הכטב"מים. 185 כאלה שוגרו לישראל, לצד 36 טילי שיוט וכ-120 טילים בליסטיים. האיראנים הוכיחו רצינות, ואצלנו יודעים שיש להם אלפי טילים בליסטיים בארסנל, ומנגד הרבה פחות מיירטים שיהודיים בדיוק לזה. בוול סטריט ג'ורנל מדווחים כי אל מול ארסנל הטילים שאיראן עדיין מחזיקה, ישראל נמצאת במצוקת מיירטים משמעותית תוך כדי מלחמה, וארצות הברית שולחת ספינות מלחמה נוספות עם מיירטים עליהן כדי לסייע. בין עמק הלוי לשאגת הארי, האיראנים הצליחו לייצר יותר טילים בלפחות פי 10 ממה שאנחנו הצלחנו לייצר חץ 3. חץ 3 היום 18 מיליון שקל. כשאנחנו מדברים על מיירט של כיפת ברזל, אנחנו מדברים על 500,000 שקל. זאת אומרת, העלות היא פי 36. יש דיווחים על ראש קרבי פזיר, שיש כמה אתרי נפילה. ואת התוצאה הרגישו כולם. במלחמה הזאת הם זיהו שאל מול המצרר יש פגיעות מסוימות בחלק מהאתרים, ויש לזה אפקט תודעתי, ואז הם החליטו שהם מייצרים עוד ועוד מאמץ. טיל חץ 3 עלה עד לא מזמן 15 מיליון שקלים. יקר, אבל כמה זה עולה לנו אם לא מיירטים? טיל בליסטי שנפל בבת ים בעמק הלוי פגע פגיעה ישירה במבנה וגרם נזק לעוד 60 בתים, פגיעות הדף. הנזק 300 מיליון. ומה הנזק של טיל בליסטי אחד שפגע במכון ויצמן? 2 מיליארד שקלים. לא יהיה נעים לשמוע מה שלך להגיד עכשיו. אני רוצה למנוע אשליות. זה שהתקבלה החלטה להגדיל את ההצטיידות בחץ עד שנקבל את הטילים, יעברו עוד שנתיים. אני ואתה עם התגובות לתחקיר המטלטל הזה, ושם יש קרב האשמות בין משרדי הממשלה. נכון, דנה, האמירה הזאת, קונספציית המיירטים שמחזירה אותנו ל6 באוקטובר, לא אנחנו אומרים את זה, אלא מנכ"ל משרד הביטחון, אף אחד לאחר מכן לא יוכל להגיד שלא משכו בדש מעילו, וכשתשמעי עכשיו את התגובות של הגורמים השונים, משרדי הממשלה, אפשר יהיה להבין עד כמה המצב הזה. כשאנחנו רואים את כל גלגול האחריות הזה, כשאף אחד לא לוקח אחריות, אז כדאי מאוד שמישהו ייקח אחריות כדי למנוע, דנה, את המחדל הבא. כן, הם מעבירים את האחריות, השורה התחתונה, יש מחסור והיה מחסור במיירטים.